אוקיי, בסדר. אוקיי, אז האמת היא שהיה איזה זנב שהיינו חייבים מהשיעור הקודם, אבל אני חושב שאני אוותר על זה ונתחיל סוגיה חדשה. וזה הנושא של פרוסבול מוקדם ופרוסבול מאוחר, ואנחנו בעצם מתחילים משנה חדשה. אני חוזר ואומר הפעם באופן רשמי שיהיה רצון שהשיעור הזה יהיה לרפואת הרב דוד בן בינה, זה הרב דודי שנמצא איתנו בשיעור הזה תדיר ביחד עם אבא שלו יעקב, אז הוא עבר ממש היום ניתוח וכולנו התפללנו לשלומו ומקווה שנראה אותו בקרוב בחזרה בשיעור. אוקיי, שנייה אחת. כן, וואו, איפה המשנה? אוי, המשנה פה. אז אני רק אקרא את המשנה, משום מה שכחתי לשים את זה. אנחנו בפרק עשירי כמובן, של מסכת שביעית. שנייה אחת. משנה ה'. אני רק אקרא את זה, אני לא מבין למה זה נשמט מהמצגת הזאת, אבל זה נשמט, לא רואה את זה בשום מקום. אז ככה, המשנה אומרת, פרוסבול המוקדם כשר והמאוחר פסול. שטרי חוב המוקדמים פסולים והמאוחרים כשרים. אז אנחנו במשנה נדבר גם על פרוסבול וגם על שטר חוב, גם על מוקדם וגם על מאוחר, ובואו נראה מה המצב פה. אוקיי, אז הגמרא מיד מתחילה, והיא פחות או יותר מסבירה בקצרה את המשנה. פרוסבול המוקדם כשר, מפני שהוא מורא כוחו. מה זאת אומרת? הרי הפרוסבול כתוב שהנה מסרתי לבית הדין את כל השטרות שלי שהם ילכו ויגבו. היה הבא, ברוך הבא. שהם יגבו במקומו. אז לכאורה באופן טבעי הפרוסבול מכסה רק שטרות שהיו קיימים לפניכן. אתה אומר מוסרני לפניכם כל חוב שיש לי שתגבו או שיגבה בכל עת שירצה. אז אם אתה מקדים את התאריך הרשום על הפרוסבול אתה דופק את עצמך, כי אתה בעצם מקצר את הזמן או את הטווח של שטרות שיכולים להיות מכוסים על ידי הפרוסבול. אני חוזר ומדגיש, פרוסבול לכאורה מכסה ותקף רק לגבי העבר. ככל שתשים תאריך יותר מוקדם על הפרוסבול, כן אתה מרע לעצמך. והמאוחר פסול בדיוק מאותה סיבה שמתהפכת, מפני שמייפה כוחו. אם אתה שם תאריך מאוחר על הפרוסבול, תאריך, זאת אומרת מאוחר לתאריך שבו אתה כותב את זה, אז אתה גורם לאנשים לחשוב שהפרוסבול הזה בעצם מכסה גם שטרי חוב שנוצרו אחרי הפרוסבול, ולכאורה הפרוסבול לא תקף לגביהם. אז לכאורה זה די פשוט. ממשיך הירושלמי ואומר, שטרי חוב המוקדמים פסולים, כאן זה מתהפך, מפני שמייפה כוחן. הרי שטר חוב, כוחו זה מכאן ולהבא, זאת אומרת שמהרגע שהשטר חוב שלך נוצר, אתה יכול לטרוף כל דבר שקורה אחר כך. אז כאן דווקא יש לך עניין שהתאריך יהיה כמה שיותר מוקדם, כדי שזה יכלול להבא כמה שיותר שטרי חוב, או יותר נכון, מחירות שתוכל לטרוף אותם. אז שטרי חוב המוקדמים פסולים מפני שמייפה כוחן, והמאוחרים כשרים מפני שהוא מרא כוחו. אם אתה על השטר חוב שלך תשים תאריך מאוחר יותר, אתה בעצם דופק רק את עצמך, כי אתה בעצם מפחית זמן שבו יכולת היה לטרוף מהלקוחות. אוקיי, אז שתי השורות הראשונות לכאורה הן פשוטות, הן מסבירים פרוסבול מוקדם ומאוחר ושטר חוב מוקדם ומאוחר,
וזה נחמד לראות את, את היחס ההפוך בין הפרוסבול לבין השטר חוב. הפרוסבול הוא מכסה את מה שהיה לפניו, והשטר חוב יוצר שיעבוד למה שקורה קדימה, וממילא הדינים פה הפוכים. אני אתחיל קודם כל עם הערה בעצם טקסטואלית. כמו שאתם רואים פה, המשפט שטרי חוב המוקדמים פסולים מפני שמייפה כוחן, הם לא מופיעים באמת בכתב יד ליידה. זה תוספת של המגיע בצד, כל המשפט הזה, ולכן הוא מופיע באותיות יותר קטנות ובסוגריים מרובעות. מי שיש לו את הירושלמי של מהדורת אקדמיה יכול לראות ממש ככה את הדברים בספר שלפניו. והנה כאן אני פשוט רוצה שנסתכל על זה. אז אנחנו יודעים בסדר, המגיע, זאת אומרת, זה מישהו בבית הדפוס של דניאל בומברג במאה ה-15, סליחה, כן, במאה ה-15, 16 ליתר דיוק, הוא הוסיף את זה. אבל תמיד יש לנו מידה מסוימת של חשדנות, והשאלה היא מאיפה הוא מוסיף את זה. אם אתם מסתכלים בכל הקולופונים שבדפוס ונציה, אז הם אומרים אפס, היה להם שלושה כתבי יד, היה להם ארבעה כתבי יד, לא כאן המקום לנסות לזהות אותם, הם טוענים שהם הגיעו על פי כתבי יד. אבל אם נוכל לאשרר את המשפט הזה שהם הוסיפו, אז אנחנו נהיה יותר שמחים. ואומנם ככה, אני שם כאן שמתי בטבלה את השורות הראשונות של הסוגיה שלנו. זה כתב יד ליידן, כף יוד למד, וזה כתב יד רומי, זה הרשס, וכאן למטה בשורה הבאה כבר יש לנו עדויות של ראשונים מספר האיתור, מספר התרומות, מהמעריק, ואולי אפילו יותר. וכאן כששמים אותם ככה באחד מעל השני, אז אתם רואים יפה מאוד. שנייה אחת, הרגע רבי יעקב הגיע. יעקב, אתה שומע אותנו? נגיד לו שלום. טוב, נחכה שנייה ואז נחזור אליו. אז טוב, זה אבא של הרב דודי, אז כל הכבוד שהוא הצליח להגיע, תכף נדבר איתו. על כל פנים, אז כאן אתם רואים יפה מאוד. בכתב יד ליידן, כאמור, השורה הזאת נוספה, ואני שמתי בצהוב את המילה כוחו כאן והכוחו כאן, וזה כבר מראה לכם שכנראה מה שהיה פה זה דילוג מחמת הדומות, שאנחנו כל כך רגילים לו בירושלמי, כן? כמעט הייתי אומר השכם והערב, הסופר מפספס שורות, המגיע הוסיף את השורה, אבל אתם רואים אפילו בכתב יד רומי שהוא די משובש, המשפט הזה באמת מופיע. שטרי חוב המוקדמים פסולים מפני שייפה כוחו, הרשס זה לא כל כך ראיה, כי לא ברור כמובן מה התוקף הכתב יד שלו או הדפוס שלו, אבל אתם רואים את זה גם באיתור וגם בספר התרומות עם איזושהי תוספת וגם במעריק, אז אנחנו די רגועים שההוספה הזאת כאן בתוך כתב יד, לכתב יד ליידן היא הוספה אותנטית. א', אנחנו יכולים להסביר איך הטעות ערה, זה דילוג מחמת הדומות, כוחו כוחו, וב', יש לנו לא מעט עדי נוסח שבאמת המשפט הזה מופיע בהם. אוקיי, רבי יעקב, ערב טוב, מה שלומך? ערב טוב, ברוך השם, עייף, מוטס, אבל ברוך השם, העיקר, תודה רבה באמת, ברוך השם, הכל עבר בסדר, הוא עכשיו עד שש בבוקר, הוא ישן. הוא יתנו שישות. ברוך השם, העיקר, הרופא אמר שהכל עבר כהלכה, הכל בסדר, ברוך השם. אוקיי, יופי, אז תודה רבה על העדכון. אני רק רוצה להראות לך, אני אחזור לתחילת השיעור לרגע. עשינו באמת השיעור הזה לרפואת רבי דוד בן בינה, נכון? זה השם הנכון? בהחלט, כן. תודה רבה, תודה רבה, זכות גדולה. בשורות טובות. אוקיי, יפה. אז אנחנו דיברנו עד עכשיו, בעצם פירשנו את השורה הראשונה במשנה, התעסקנו טיפה בשורה הזאת שנוספה בכתב יד ליידן,
מה אני אגיד, הרגענו את עצמנו שהשורה הזאת היא אכן אותנטית, ואפשר להתקדם. כאן אני מפנה אתכם לתוספת בחולין. התוספת בחולין מסכמת ממש בצורה יפה מאוד את המשנה שלנו, והיא אומרת, כשר בגט פסול בפרוסבול, כשר בפרוסבול פסול בגט. צריך להדגיש, גט זה לאו דווקא גט אישה, הפירוש של המילה גט זה שטר. אז כשר בשטר פסול בפרוסבול, כשר בפרוסבול פסול בגט, כן, זה כמו שראינו לפני כן, שהם בעצם מהבחינה הזאת הם הפוכים אחד מהשני. אז התוספת בחולין לא עושה לנו בעיות. התוספת בשביעית, שנייה אני אשתיק את זה, התוספת בשביעית לכאורה מביאה דעה חולקת. רבן שמעון בן גמליאל אומר, כל מלווה שלאחר פרוסבול, הרי זה אין משמית. כן, אני לא יודע איך לדעתו הפרוסבול פועל, אבל אצלו יוצא הפוך, שפרוסבול הוא לא פועל למפרע על שטרות שכבר היו קיימים, אלא הוא פועל מכאן ולהבא, כמו שטר חוב. ואז לכאורה זו דעה שמנוגדת למשנה. לפי המשנה הפרוסבול פועל אחורה על חובות שכבר נוצרו, לפי רבן שמעון בן גמליאל הוא פועל קדימה על חובות שטרם נוצרו. נדמה לי, האם זה קשור? נדמה לי שלפי הראש כותבים פרוסבול, אנחנו כתבנו פה פרוסבול בתחילה, בתחילת שנת השמיטה. כן, כן, הראש הוא... קשור, עיקר הפרוסבול כמובן הוא בסוף שנת השמיטה, אבל פה יש דעה שראשונים שגם, אולי זה הכוונה. אני חושב שזה לא... שאלה אחת, מתי כותבים שלכם? על מה זה משמיט? שני דברים שונים. כן, כן, הראש הוא בעצם טוען שתחילת שנת השמיטה משמיטה. ולכן מי שרוצה לחוש לדעתו, כדאי לו להזדרז ולפני... השדה חבד. יש לי, אני חושב, באיזה שנה אחת אני באמת עשיתי שני פרוסבולים. אז יש לי אחד בתחילת השנה ואחד בסוף השנה, אבל הראש הוא באמת דעת יחיד, עד כמה שאני יודע. אבל אני לא חושב שזה קשור למחלוקת הזאת. האיתור מביא תשובה של רבינו ניסים גאון, שדן במחלוקת בין משנתנו לרבן שמעון בן גמליאל, והוא אומר, זה מחלוקת, ואנחנו פוסקים כמו המשנה. ואני קורא, פרוסבול על שני עניינים. האחד, כלומר עיקרון אחד בפרוסבול, שצריך כתיבתו אחר הלוואה. הפרוסבול פועל רק אחורנית, על שטרות שכבר נוצרו. מאיפה אני יודע את זה? מדגרסינן במשנתנו. כל חוב שיש לי, ולא קטני כל חוב שיהיה לי. זה המשנה הקודמת. ואז הוא שואל, ואף על גב, בתוספתא, דאמר רבן שמעון בן גמליאל, כל מלווה שלאחר פרוסבול אינו משמיט, אין סומכין אלא על משנתנו. אוקיי, יפה. אז רב ניסים גאון אומר שזה פשוט מחלוקת בין סתמא דמשנה לבין רשב"ג, ואנחנו פוסקים כמו סתמא דמשנה, וזהו. ומתברר שיש כאן אריכות גדולה מאוד בכל העניין הזה. ליברמן בתוספתא שם, הוא דן בזה מאוד באריכות, אבל הבאתי רק את שני הדברים המעניינים, אז גם את רבנו ניסי מצד אחד, ושם הוא מצטט את רב חפץ גאון, שיש לו במשנה פירוש מאוד מפתיע, אני לא חושב שזה עומד במבחן המציאות של הירושלמי, אבל הוא פירש שפרוסבול מוקדם, היינו לא התאריך בו מוקדם מכתיבתו, אלא שהפרוסבול מוקדם לאחור. היינו שהפרוסבול נכתב קודם להלוואה. אז זה הפשט, פרוסבול מוקדם כשר, זה פרוסבול שנכתב לפני החוב, ופרוסבול מאוחר זה לאחר החוב. כן? ולפי זה המשנה משקפת את דעת רשב"ג, אני לא כל כך יודע איך הוא מפרנס את המשך המשנה. כן? ששטר מאוחר ושטר מוקדם, אני לא יודע מה הוא יעשה שם, אבל חשבתי שזה פירוש קצת מפתיע. ואז רב חפץ גאון בעצם מיישר קו בין המשנה לבין התוספתא, אבל לכיוון התוספתא.
טוב, אני חוזר לסוגיה שלנו. אחרי שפירשנו את המשנה בשתי השורות הראשונות, יש משפט לכאורה סתום. מי מירה? ועל כך עונים שמעון ברבה בשם רב יוחנן, החתומים בשטר. מה זה מי מירה? מה זה המשפט הזה, מי מירה? אף אחד לא מרה פה לאף אחד. מי מקלקל את הדבר, זאת אומרת. אז האמת היא שהתשובה יותר פשוטה, זה לא מי מירה, אלא זה מי מודיע, או מי מודה. כלומר, אתה אומר לי שפוסבול מוקדם הוא קשר. או יותר נכון, פוסבול מאוחר הוא פסול. אבל מאיפה אתה יודע שהפוסבול הזה מאוחר? יש לך שטר, יש עליו תאריך, עדים החתומים על השטר מעידים על התאריך, מי מודיע לך, מאיפה אתה בכלל יודע שהשטר הזה הוא מוקדם או מאוחר? זאת השאלה. מי מודיע לך שהפוסבול מאוחר או שהשטר מוקדם? וכאן עוד פעם, הטעות מובנת מאוד. כן, הדמיון הגרפי בין מירה למודיע או מירה למודע הוא מאוד קרוב. וכמו שבעצם רבי יעקב אמר, גם הרי לפני כן בסוגיה דיברנו, השתמשנו במילים האלה, מורה, נכון? מפני שמייפה כוחו, מרה כוחו, אז אני יכול מאוד להבין איך הסופר כאן התבלבל, וחשב מורה במקום מודיעה, גם הדמיון הגרפי, גם האשכרה מהמילים שנידונו לפני כן, אז אני יכול להסביר איך הטעות הזאת הראה, וגם יש לנו עדי נוסח, עוד פעם, כל הראשונים, בוא נראה איפה הם, לא מבין למה פיססתי היום, אבל יש כאן סייעה גדולה של ראשונים שמצטטים את הסוגיה שלנו, וכולם כותבים בצורה מאוד פשוטה, מי מודע, מי מודיע. אז עוד פעם, הטעות הזאת, הסברנו איך יכול להיות שהיא מתרחשת, הבאנו עדי נוסח למחביר שאכן מאשרים שזה מודיע, והפירוש הוא פשוט, כלומר מי בכלל יכול נגד השטר הזה? איך אתה יכול לדעת שהשטר מוקדם מאוחר? יש פה תאריך, יש עדים, נגמר הסיפור. יש כאן מחלוקת שאני לא כל כך מבין מה נפקמינה. הרי כתוב במשנה אנחנו מדברים גם על, כלומר יש לנו שתי שטרות פסולים. יש לנו פוסבול מאוחר שהוא פסול, ויש לנו שטר מוקדם שהוא פסול. וכששואלים את השאלה הזאת, מי מודיע, על מה אתה שואל? האם אתה שואל אותי על הפוסבול מאוחר? אומר לו, על הפוסבול או על שטר החוב? או על השטר החוב, כן. בסדר, ברור. אוקיי, אז מתברר שבשאלה הזאת יש מחלוקת. הרעף אומר, מי מודיע לנו שהפוסבול מאוחר? אבל שאר המפרשים, זאת אומרת, הפני משה, וגם כל הראשונים מפרשים, מי מודיע לנו שהשטר מוקדם? מה רע בלהגיד שהשאלה היא על שניהם? מה פשר המחלוקת הזאת? לא כל כך הבנתי למה זה חשוב. מה רע בלהגיד שמי מודיע זה עולה גם על השטר חוב וגם על הפוסבול? האמת היא, אז אין לי כל כך תשובה פשוטה, ואני חושב שאולי הרי בן מלכי צדק ככה מסביר. כן, הוא אומר, ומי מודיענו אם מוקדם הוא, אם מאוחר הוא, וכן בשטרות החוב. הדבר היחיד שאני יכול לחשוב עליו, וזה נראה מיד בהמשך, זה שמתברר שמי שמודיע לנו שהשטר בעייתי, זה העדים החתומים בשטר. כן? שמעון ברבה בשם רב יוחנן, החתומים בשטר, הם יכולים לבוא, לחזור מעדותם ולהעיד שבעצם השטר הזה שהם חתמו עליו הוא לא מדויק. כמובן שואלים עליהם, וזה כמובן סוגיה שנידונה רבות רבות לגבי כיוון שהגיד וכולי,
אבל יש העניין של, יכולים לומר, הנושאים היינו, יש כל מיני דברים ש... בדיוק, בדיוק, וזה בדיוק מה שיגידו כאן, משהו קצת אחר. לא כן, אמר רב שמעון בן לקיש, עשו דברי החתומים כמי שנחקרה על אותם בבית דין, וכיוון שהגיד, שוב אינו חוזר ומאגיד, אז מה אתה מספר לי שהעדים החתומים בשטר, הם יכולים לבוא ולהגיד, השטר הזה מאוחר, השטר הזה מוקדם. הרי יש לנו כללים, עד לא יכול לחזור בו. אז על כך עונה ירושלמי, תמן כשאמרו לא חתמנו כל עיקר, ומה שרב שמעון בן לקיש אומר כמי שנחקרד אותם בבית דין, זה הם לא יכולים לבוא ולהתכחש לחתימה שלהם. ברמחה אמרי, על זה חתמנו ולא חתמנו על זה. כאן יש רק נסיגה חלקית. כלומר, מה שרב שמעון בן לקיש אמר, זה שאתה לא יכול לסגת לגמרי ולהגיד, לא מכיר את החתימה שלי, זה לא אני, לא קשור לעסק. לא, אתה חתום, אתה חתום. אבל לבוא ולומר, תשמע, אני חתמתי ואחר כך הוסיפו תאריך או משהו כזה, זה יש לך זכות לומר, לפחות לפי הסוגיה כאן בירושלמי. אני אמנם הרבה שנים לא עסקתי בדיני שטרות, בטח לא בבבלי, אבל זה מרגיש לי קצת מפתיע שלעדים יש זכות לומר דבר כזה. אני לא יודע איך זה עומד במבחן ההלכה הבבלית, והראשונים כאן, יותר נכון הראשונים בבבנציע, יש להם דיונים עד בלי די, שבו הם משרבבים את דברי הירושלמי לכאן. פרט אחד אני כן זוכר, הרמב"ן בעצם ודאמי, ותכף נדבר עליהם, כולם אומרים שכל הסוגיה בירושלמי זה בתנאי שהחתימות לא מקוימות. אבל ברגע שהחתימות מקוימות, וגם את הסוגיה הזאת נגענו בה לפני כמה שיעורים, כן, שבמותיו בית לת הבינה וחד ליטוי, ואנחנו בעצם מקיימים את השטר שלא בנוכחותו. בירושלמי היה מדובר שם על שטר מעשה בית. שם היה על שניים ושלושה, שם היה... כן, כן. אוקיי, ובגלל מה שקורה כאן מפתיע אותי, חשבתי בליבי שאולי זה מה שמציק לרעף. כלומר, הרעף אומר, תדעו לכם שכל הדיון פה זה על פרוסבול. ופרוסבול, לכתחילה, זה דין דרבנן. וכבר ראינו שפרוסבול זה שונה משאר שטרות. זה רק בעצם הצהרה על מסירה. ואז לפי הרעף, אם מי מורה, או יותר נכון, מי מודיע, אם כל הדיון פה זה רק על פרוסבול, אז אנחנו בעצם מנתקים את כל הסוגיה הזאת מהדיון הכללי לגבי עדים ושטרות בשס. זה דיון מקומי צדדי בפרוסבול, אל תערבב את זה בדיני שטרות. כאן יש הלכות מיוחדות. הרעף לא אומר את זה, הוא רק אומר, זה המילים שיש. מי מודיע לנו שהפרוסבול מאוחר נקודה? הוא לא אומר, ואת זה הרווחנו שאנחנו לא קשורים לשאר השס. אני לא יודע אם לכן הוא כתב את זה, אבל לכאורה זה מה שמרוויחים לפי פירושו, שבעצם כל הדיון פה הוא לא דיון כללי בדיני שטרות, הוא דיון בפרוסבול. אבל שאר המפרשים, הם מבינים שהדיון הוא על השטר המוקדם, ואז בעצם אתה מכניס את הסוגיה הזאת לתוך מרכז העניינים בדיני שטרות, ואתה צריך להתמודד עם זה, כן? אז זה חלק מהמקורות לגבי דיני עדים משטרות. לכאורה ברגע שאתה אומר את זה לגבי שטרות, אין שום סיבה בעולם שלא תאמר אותו דבר לגבי פרוסבול. על כל פנים, אז זאת המחלוקת, לא ברור לי לגמרי מה הנפקמינה של המחלוקת, חוץ ממה שהצעתי הרגע, ואנחנו מתקדמים. לא מתקדמים, אלא הערה מאוד מעניינת. מי שהיה בשיעור של יום ראשון, אז כבר דיברנו על זה, אבל נעשה חזרה. כל הסוגיה הזאת, בעצם, אני מתחיל מכאן, מפרוסבול המוקדם, עד ברמחה אמרי על זה חתמנו ואוכל לא חתמנו על זה, כלומר כל מה שלמדנו עד עכשיו, שאנחנו מכירים את זה אך ורק מהירושלמי בשביעית,
אומרים כמה מהראשונים, הם מכירים את זה גם ממסכת ראש השנה. אני כבר מקדים ואומר שרק חכמי ספרד, שמצטטים את הסוגיה שלנו, גם מדברים על סוגיה מקבילה בראש השנה. יש כמובן עוד ראשונים שמצטטים את הסוגיה שלנו, חכמי אשכנז כמובן בעיקר, אור זרוע וכולי, איש מהם לא מפנה למסכת ראש השנה. אבל תראו הרמב"ן, ובירושלמי במסכת ראש השנה, ובפרק בתרא דשביעית, הוא מצטט, מי מודיע? הנה לכם קודם כל עדות נוסח. מודיע. שזה מודיע ולא מראה, ואני כמובן מדלג על הכל, עד ועל זה לא חתם. אז הרמב"ן מעיד שאצלו בירושלמי זה מופיע גם בראש השנה וגם בשביעית. הרשב"א, מעניין, הוא מכיר את זה אולי רק ממסכת ראש השנה. ובירושלמי במסכת ראש השנה אמרו מי מודיע, שלוש נקודות, פה זה שתי נקודות, הנורא, ועל זה לא חתמנו. ואז בעוד מקום, ובירושלמי אמרו בפרק כמה דראש השנה, מן מודה, החתומים בשטר מודיעין. טוב, זה ניסוח טיפה אחרת, אבל זה מה שאומר, מה שהרווחנו מהרשב"א זה שהוא קצת מצמצם את הכפח, כן? זה לא מסכת ראש השנה, תודה רבה, זה ארבע פרקים. אז הוא כשמדובר, סליחה, כשמדובר במחילתין, מי זה מחילתין? או, נגיע לזה עוד שנייה, מיד אני אדבר על זה, כן, טוב ששמת לב. תרץ קדימה, אבל בסדר. אז כאן אני רק אומר שהוא מצמצם את זה לכאורה לפרק כמה דורש השנה, ואני אחזור לזה. הריטב"א, ובירושלמי אמרינן במחילתין, זאת אומרת במסכת שלנו, ובפרק בתרא דשביעית, מי מודיע ועל זה לא חתמנו, אז חבל שכאן לא סימנתי לכם, הריטב"א כאן זה הריטב"א כמובן על ראש השנה. ולכן כשהוא אומר במחילתין הוא מתכוון במסכת הנידונת, זאת אומרת בראש השנה. אז בעצם גם הריטב"א מצטרף לסיעת הראשונים הזאת. הר"ן במסכת ראש השנה בפרק בתרא דשבועות, טוב, שבועות שביעית, אתם מבינים שזה יכול בקלות להתבלבל. אני מוכה יוסף, גרסינן בירושלמי במסכת ראש השנה. כמו הרשב"א. כן. ואחרון חביב, תשבץ, והכי איתה בירושלמי בראש השנה, ובפרק כמה דשבית, מומודיע וכו'. סידרתי את הראשונים פחות או יותר לפי סדר הכרונולוגי שלהם, מהמוקדם ביותר הרמב"ן, עד המאוחר ביותר התשבץ, אני חושב שאין עוד עדויות פה, נכון? אז יש לנו כאן תופעה מאוד מאוד מעניינת. מעניין, כל חכמי ספרד יודעים לספר לנו ירושלמי הזה מופיע בראש השנה וגם בשבועות. מעניין, חלקם אפילו אומרים רק ראש השנה. אבל כמובן לא כמובן, אבל לפנינו בראש השנה, מאן דכר שמיה, אין לנו זכר, סליחה, זכר לסוגיה הזאת של מי מודיע ושל פרוסבול וכולי. רק חכמי ספרד יודעים לצטט משם, ולא חכמי אשכנז. כמובן, אני לא יכול לבנות עוד יותר מדי פורחות באוויר על סמך דוגמה אחת, אבל לא רחוק לשער שבאמת היה נוסח ירושלמי שהתגלגל בספרד, ונוסח אחר של ירושלמי, או קצת אחר של ירושלמי, שהתגלגל באשכנז. תחשבו, אשכנז וספרד הם רחוקים זה מזה, לא התגלגלו ספרי ירושלמי ממקום למקום, אז ברגע שהגיע איזה נוסח אב של הירושלמי לספרד, ממנו העתיקו וחזרו והעתיקו כל חכמי ספרד, אז כל מה שיש שם באופן טבעי חלחל כלפי מטה בכל עדי הנוסח של הירושלמי בספרד. ובמקביל... כן. רציתי לשאול, הרשב"א, מתחת זה ובירושלמי אמרו, מי זה? זה גם הרשב"א? יש פה שתי שורות, הרשב"א שורה הראשונה. כן, אני אמרתי, זה רשב"א בשתי מקומות שונים. כי פה הוא כבר מדייק יותר פרק כמה דראש השנה. נכון. אחד, אם אני זוכר, אחד זה בוודאי בתשובות הרשב"א, אני חושב שזה השני, והראשון זה בחידושים שלו מסתם על בבא מציעא.
כן, זה בפירוש, זה פשוט שתי מקומות ברשב"א שהוא מצטט את הסוגיה שלנו. יתרה מזאת, תראה, בשורה הראשונה הוא מסיים ועל זה לא חתמנו. לא חתמנו. וכאן הוא מסיים החתומים בשטר מודין, אולי שמעת את היבט, אני לא יודע. אז יש שינויים קלים. זה פחות מציק לי. אוקיי, סליחה. אז, ובמקביל באשכנז, גם להם היה איזה אב טקסט, שממנו בעצם ירדו כל ההעתקות של הירושלמי שם, ואז אם בין שתי האבות האלה היו הבדלים, האבות האלה נשתמרו בצורה מאוד ברורה, אלה באשכנז ואלה בספרד. וצריך לזכור, כלומר לומר את זה בירושלמי זה קצת יותר קל, כי הכתבי יד היו כל כך נדירים, כאילו, שסביר להניח שכל העדויות בספרד בתחילתו של דבר הגיעו מכתב יד אחד, לא היו יותר מדי כתבי יד. ואילו אחר כך, כלומר לא אחר כך, אלא במקביל באשכנז, גם להם היה כתב יד אחד פחות או יותר, שממנו התגלגלו כל הכתבי יד שלהם, של הירושלמי, ולכן זה לא פלא שנוצרים הבדלים, כמעט הייתי אומר, מאפיינים של ירושלמי של הספרדים, לעומת הירושלמי של חכמי אשכנז. רק אם אתם רוצים דוגמה לזה, תראו, כל הדפוסים שלנו יש היום, הכל נובע מכתב יד ליידן. שרד לדורות שלנו רק כתב יד אחד של ירושלמי, וכפי שהסברתי בהזדמנות, כל מה שיש לנו מהירושלמי, הכל בעצם חוזר ועולה לכתב יד ליידן. כמובן שבדורות האחרונים גילו פה ושם עוד כתבי יד וכולי, אבל מאות שנים כולם העתיקו וחזרו, ואיך אומרים, דלו מהבאר הזאת שקוראים לה כתב יד ליידן. ולא רחוק הוא שבעצם תופעה דומה הייתה בספרד ובאשכנז. אז זה מעניין. אז אני מקווה שבמשך הלימוד נוכל למצוא עוד דוגמאות של טקסטים או הוספות או השמטות שהן ייחודיות לספרד או לאשכנז. דרך משל, הנה תראו, כתב יד ליידן, אנחנו יודעים, הוא נכתב ברומא. רומא זה אשכנז, טוב, איטליה, אשכנז, בסדר. מעניין מאוד, אם יום אחד אנחנו נמצא קטע של כתב יד, נגיד של מסכת ראש השנה, ושם נמצא את הקטע הזה, אני חושב שעל פי זה נוכל במידה מסוימת של ביטחון לטעון, שכנראה שהכתב יד הזה מקורו בספרד, כן? עובדה שיש את הקטע הזה, שהספרדים הכירו, ואילו האשכנזים לא הכירו. אז כן, אז הדברים האלה יכולים בעתיד לעזור לנו לזהות את המוצא של כתבי יד שונים. אז זה לדעתי הערה מאוד מאוד מעניינת שהרווחנו בסוגיה, כמובן שזה לא עוזר לפרש את הסוגיה, אבל זה מאיר קצת על המסירה של הירושלמי, איך היא נמסרה באזורים השונים. טוב, לא, סליחה, עוד לא סיימתי. סליחה, עוד לא סיימתי את הנושא הזה. כמובן שאני הייתי מאוד סקרן לנסות לגלות איפה במסכת ראש השנה ייתכן שהקטע הזה היה. איפה? בסדר, עם מסכת ראש השנה שלפנינו ושלפני חכמי ספרד, הוא בעצמו פחות או יותר, כך אני רוצה לחשוב שווה, מעניין אותי איפה יש מקום במסכת ראש השנה שהיה סביר שהסוגיה הזאת תופיע. אז בהתחלה היה רק מסכת ראש השנה. בא רשב"א ואומר לנו בפרק כמה דראש השנה. אז טוב, כמובן שהמקום הראשון שחיפשתי זה בפרק כמה דראש השנה. שנייה אחת. המשנה הראשונה בראש השנה, שזה ראש השנה לשטרות, שם נזכר גם, נכון, במשנה. כן, האמת היא לא כתוב לשטרות, כתוב למלכים. מה כתוב? למלכים, במפרשים שזה נכון. כן, כן, זהו, עכשיו אני מבין מה קרה. אני זכרתי הקובץ שלנו משנה, חשבתי שזה היה משנה השביעית י' ד' ולא הבנתי למה אני לא מוצא אותה, עכשיו אני נזכר, זאת המשנה בראש השנה, אז אתה צודק, כן? המשנה הראשונה, פרק כמה, פותחת ארבעה ראשי שנים מהם,
ואחד בניסן ראש השנה למלכים ולרגלים. מה מעניין אותי ראש השנה למלכים? אז התשובה היא כמו שאתה אמרת, זה לגבי שטרות. שטרות. ואז יש כאן דיון, רגע, ראש השנה למלכים, ממתי אתה מונה אותם? מניסן? מלכי ישראל, מלכי עולם, גם כן. ואז כאן זה קטע, זה המקום 663-17, יחסית בתחילת הפרק. איפה אנחנו? גם כן ביטוי מעניין. הדה מנטטופתא דרבי יצחק דאינין קשיא. כלומר, אנחנו הולכים להכיר את אחד מהקושיות החזקות של רבי יצחק. והוא אומר ככה, בין כמאן דאמר מניסן מונין, בין כמאן דאמר מתשרי מונין, מה בינון, מה אכפת לך מניסן, מתשרי, העיקר שמונין, כאילו מה, למה היא נפקמינה? או, אמר רב יונה, השטרות יוצאות ביניהן, כלומר כל השטרות שנכתבו בין ניסן לבין תשרי, נתונים כאן לחוסר בהירות. לבא מלווה באייר, שזה מיד אחרי ניסן, אז אם אתה מונה מניסן, אתה תכתוב בשנה השנייה למלכות. ואם אתה מונה מתשרי, אז זה יהיה שנה ראשונה. מחר מכירה במר חשבן, וכתב בשנייה למלכות. אבל מי שמונה מניסן, רק בניסן זה יהפך לשתיים. מאן דאמר מניסן מונין, מיל וקדמה. מאן דאמר מתשרי מונין, מכירה קדמה. אז כאילו, יהיה לך כאן בלגן גדול. כן, אם אחד יכתוב הלוואה, והוא הולך לפי ניסן. ואחד באותו תקופה ימכור מחר. והוא מונה מתשרי. ואז בעצם היא המחלוקת, איזה שטר קודם. האם השטר להלוואה קודמת הוא יכול לטרוף מלקוחות, או השטר מכירה קודמת הוא לא יכול לטרוף אותו. אז אני משער שממש פה היה מתאים שתהיה הסוגיה הזאת שכל חכמי ספרד מדברים עליה. הלוואי שנמצא יום אחד איזה קטע של ירושלמי ראש שנה, בדיוק על הקטע הזה, מספרד, ואולי נגלה שבאמת זה מופיע פה. אבל כלומר, אם הייתי צריך להתחיל לחפש בין כל כתבי היד של ירושלמי מספרד שאין לנו, אז זה המקום שהייתי מתחיל לחפש, כי זה נראה לי הכי פוטנציאלי לתוספת שלנו. הבעיה היא שאין לנו יותר מדי ירושלמי ספרדי. כן, רוב הירושלמי שיש לנו, זה מאשכנז, אוקיי, גם כן קצת מהגניזה, שזה בעצם עוד קודם לפיצול של אשכנז וספרד, אז גם שם זה יהיה מעניין לחפש את זה. הכתב יד הספרדי היחיד שאני מכיר זה כתב יד אסקוריאל של נזיקין, שזה באמת כתב יד ספרדי, אבל מה לעשות, זה על נזיקין ולא על ראש השנה. טוב, אז אנחנו סיימנו את כל החלק הזה, מפה עד לפה. עכשיו לכאורה מתחילים סוגיה חדשה. רב יוחנן אמר פסולין ממש. הרי במשנה נאמר שפרוזבול כן. מאוחר כן. פסול. ונאמר גם, רק שנייה אחת, אמר שפרוזבול מאוחר פסול, שטר חוב מוקדם פסול, אז השאלה עד כמה זה פסול. רב יוחנן אמר פסולין ממש, זה פסול לגמרי, אתה לא יכול לעשות שום דבר עם השטר הזה, כחספה באלמה. טוב, יש קצת דיונים, האם בכל זאת אתה יכול בעזרת זה לגבות, אמנם לטרוף מלקוחות אתה לא יכול, אבל לפחות לגבות מנכסים בני חרי שיש ללווה עצמו, אוקיי, לא, לא, לא מעניינינו כרגע. מה זה לא ממש? מה נקרא פסול לא ממש? מה הכוונה? אז הכוונה זה, בוא נאמר, זה מה שרב שמעון בן עקיש אומר. רב שמעון בן עקיש חולק על רב יוחנן, והוא אומר, זה לא פסול לגמרי.
אמר, אינו מונה, אלא משעת הכתב. לא אחורה. כן, כלומר, אתה לא יכול כמובן כבר לבנות על התאריך, כי התאריך, אנחנו יודעים שהוא לא נכון, אז אתה יכול להשתמש בשטר הזה רק מהתאריך שבו הוא נכתב. משעת הכתב, הכוונה היא מהשעה שבו השטר הזה נכתב. אוקיי, בסדר. איך יודעים? לפי חתימת העדים? אז כאן אתה חוזר למי נודע. כנראה יש העדים פה למעלה העידו. איך באמת מודיעים, אני לא לגמרי יודע. עושים כאילו איזשהו קיום על השטר הזה, מוחקים את התאריך, ומותיו ביצלת ההוויתיבנה, ואתו לקמן הנידיה, ומסהדינן, על זה חתמנו, על זה לא חתמנו, לא יודע בדיוק מהי הפרוצדורה הטכנית, לוודא שזה מה שיהיה, אבל סליחה, על סמך העדות שלהם אנחנו נצמצם או נרחיב את השטר לתאריך שבו הוא נכתב. אוקיי, כאן אני רוצה לשאול על מה רב יוחנן ורב שמעון חולקים. זה בעיה שחוזרת על עצמה. כי כששאלנו את השאלה מי מודע, שאלנו על מה אתה מדבר? על פרוסבול או על שטר חוב? כן, וראינו מחלוקת רעף לעומת הפני משה ושאר הראשונים, וכאן עולה אותה שאלה עוד פעם. רב יוחנן ורב שמעון, על מה אתם חולקים? האם אתם חולקים על פרוסבול, או אתם חולקים על שטרות? סליחה, אם אני אקפוץ באמת שורה קדימה, והקושיה מיד, והפני, אז זאת אומרת, איך את, אז מה הכוונה? זה בניגוד לשטר. יפה, אוקיי, מצוין. נכון, רב יעקב, אז אתה אומר, תשמע, מה אתה שואל שאלות, תקרא עוד שורה, ויהיה לך ברור. כן, הרי באים ומקשים, כן, תכף נראה על מי מקשים, והתני פרוסבול בין מוקדם בין מאוחר כשר, ואינו מונה למשעת הכתב. אם אומר את כן בשטרות, מה בין פרוסבול, מה בין שטר, אז ברור שהשאלה, כן, זה על שטרות, כי אחרת אין מובן השאלה. נכון. כן, אתה שואל, אם את אומר כן בשטרות, אני לא אמרתי כלום על שטרות. אז נכון, לכאורה מהברייתא הזאת מוכח שהדיון בין רב יוחנן לרב שמעון בן לקיש היא עוסקת בשאר שטרות. ואז זה מעניין לחשוב מה קורה בפרוסבול. אפשר שפרוסבול יש לו אותו הדין, או שאנחנו נקל יותר בפרוסבול, כמו שאמרנו לפני כן, פרוסבול זה רק דין ורבנן, זה לא ממש שטר, זה רק הצהרת מסירה וכולי. וזה בעצם מה שעולה מהברייתא הזאת. דרך אגב, את הברייתא הזאת אנחנו לא מוצאים בתוספתא או בשאר מקורות הנעים, זה ברייתא שרק הירושלמי מכיר, אבל הברייתא הזאת באמת אומרת שלכאורה לכולי עלמא, פרוסבול אינו מונה אלא משעת הכתב, ואף אחד לא אומר על פרוסבול שהוא פסול ממש. אז זה נכון. מה שמעניין פה, זה שלחלק מהראשונים הם הוסיפו כאן, איך הגעתי לפה? סליחה. רק שנייה אחת. חלק מהראשונים באמת יש להם בתוך הנוסח שלהם ציטוט מהמשנה כאן. רגע, איך הבאתי את זה? איי, איי, איי. טוב, אז אתם יודעים מה? ניכנס לרגע. ניכנס לרגע. איפה יש פה? אני לא פה. אם אני חולק איתכם עכשיו בעצם מסך ריק. אני חולק
חולק איתכם עכשיו מסך את הקובץ וורד שלי. אתם רואים את המסך זז? כן, כן. אוקיי, אז רק אני אגיד את זה טיפה, כי אני לא מצליח. כן, למשל, בפירוש של הריב"א בן מלכי צדק, אז הוא מצטט ככה את הירושלמי. אוקיי? ירושלמי, שטרי חוב המוקדמים פסולים, רב יוחנן אמר פסולים ממש, וריש לקיש אמר מה שאמרנו. אז עושה רושם, עוד פעם, כן, עושה רושם מחזק, כן? שהריב"א בן מלכי צדק כאן מצטט מהירושלמי, ובירושלמי שלפניו באמת יש פה פסקה מהמשנה, שטרי חוב מוקדמים פסולים, ועל זה רב יוחנן אמר פסולים ממש, ריש לקיש אמר וכו'. גם הריב"א בן מלכי צדק, האמת היא גם הספר כפתור בפרך, פשוט מעתיק את דבריו. וזה כמובן מאוד מובן לנו ומאוד ברור. אוקיי, טוב, אז חבל ששכחתי לשים את זה. האם עכשיו אני משתף במסך שכתוב על הפליקס? כן. אוקיי, יופי. אז מה בדיוק השאלה? בואו נחזור אחורה. אז יש רב יוחנן פסולים ממש, רב שמעון לקיש אמר אינו מונה אלא בשעת הכתב. אוקיי, והתני פרוסבול בין מוקדם בין מאוחר כשר ואינו מונה אלא משעת הכתב. אם אומרת כן משטרות, מה בין פרוסבול, מה בין שטר? על מי אנחנו מקשים? לכאורה הקושייה היא על רב שמעון בן לקיש. כן, אתה רב שמעון בן לקיש אמרת שגם שטרות אינו מונה אלא משעת הכתב. נו, לשיטתך אין הבדל בין שטרות לפרוסבול. ובברייתא... מה? שניהם צריכים אותו דין, מוקדם או מאוחר. כן, כן, אז למה בברייתא כתוב פרוסבול, בין מוקדם, מה פרוסבול? כל השטרות. מה אתה אומר לי פרוסבול? כן? אם אומרת כן בשטרות, מה בין פרוסבול, מה בין שטר? למה ברייתא מתבייתת על פרוסבול דווקא? לכאורה, לדעת רב יוחנן, לא קשיא כלל. זה בדיוק ההבדל. פרוסבול אינו מונה אלא בשעת הכתב, וזה בסדר, אבל שטרות פסולים ממש. כן. אז לכאורה רב יוחנן לא קשה בכלל, והקושייה היא רב שמעון בן לקיש. פליקס אומר משהו, אני לא כל כך הבנתי מה הוא אומר. פליקס אומר ככה. שנינו בברייתא לגבי פרוסבול, שהקובע לגביו הוא תאריך כתיבתו ולא התאריך שכתב עליו המלווה. ולמה פוסל רב יוחנן בחידון זה שטר חוב? אני לא כל כך מבין איזה מין קושייה זאת. למה רב יוחנן פוסל שטר חוב? מה אתה משווה בין שטר חוב לפרוסבול? זה עולמות שונים, ברור שרב יוחנן יכול לפסול שטר חוב, שם מדובר קודם כל ממש על גניבה, אם אתה תגבה שלא כהוגן, אתה ממש עובר על גניבה, בפרוסבול אתה לא בדיוק עובר על גניבה, מקסימום החוב לא מושמט וזה הכל מדרבנן. אז אני לא כל כך מבין את השורה הזאת, הוא היחיד שכביכול מציע שיש קושייה על רב יוחנן. ועוד קשה על רב שמעון בן לקיש, וזה כולם מסבירים, כן. הסבור שמונים שטר מוקדם משעת כתיבתו, ועוד שלפי הברייתא מונים כך רק בפרוסבול. ואם לא שנתה הברייתא אחד פרוסבול ואחד שטר, כי אם שנתה דווקא פרוסבול, הרי שדווקא בפרוסבול הקלו, מפני שהיא תקנה ללווה ולמלווה כאחד, מה שאם כן בשטר, שפסול ממש,
אם הרבה כתב בו תאריך לא מדויק. טוב, אז את הקושייה על רב שמעון אני מבין היטב, זה מה שכולם מסבירים, למה פליקס חושב שיש פה קושייה על רב יוחנן, אני לא כל כך מבין. עכשיו, מה שמעניין הוא, שבעצם עד כמה שאני מבין את המשך הסוגיה, לא עונים על זה. כן, בואו נחזור לסוגיה שלנו. חבל אין את ההמשך. ואתה מפרוסבול בן מוקדם מאוחר כשר ואינו אומר שאתה כתב, אם הוא עוד משתרות מהבן פרוסבול בן מוקדם. נקודה. טוב, חבל עוד פעם שאין לנו את המשך של הסוגיה, אבל ההמשך של הסוגיה עוברת לדון בסיפור אחר לגמרי. לגבי שטרות שכתוב בהם י' תשרי, או לגבי שטרות שיוצא כאילו לפי התאריך שנכתבו בשבת. וההנחה היא שלא מדובר כאן על פושעים, שלא רק שכתבו שטר בשבת, אלא אפילו לא התביישו לחתום שזה שבת, ההנחה היא שמדובר על איזשהו בלבול. עמדנו ביום ראשון, וכתבנו את התאריך של שבת, או עמדנו י' תשרי, וכתבנו י' תשרי. גם סליחה, נדמה לי שבאיזה מקום, גם בקניית קרקע בארץ ישראל, מותר גם משבת, עד כמה זכור לספר. גיטין דף זין, גיטין דף חט, כן. כותב עליו ונו בשבת. כן, כן, זה... ומהעובדה שהרמב״ם פסק את זה, רוצים להוכיח שהוא סבר שיש מצוות תשרי בארץ ישראל. ושם דווקא עולה שיטת אור זרוע מאוד מעניינת, שאומר שהכתיבה שם זה לא איסור דאורייתא, כי מדאורייתא איסור כתיבה בשבת זה רק אם אתה כותב כתב סתם של ספר תורה עם כל התגים והזיונים וכולי, אבל סתם לכתוב שטר זה לא איסור דאורייתא לכתוב בשבת, אבל אתה צודק, כן, זה גמרא, אני מניח גמרא מאוד ציונית, כן, כותב עליו ונוע אפילו בשבת. נכון, אבל אני מניח שלא באחי יסכימן. על כל פנים, אז כאן אנחנו בעצם, אם אני מבין נכון את המשך הסוגיה, נשארים בשאלה תלויה באוויר. אולי זה לא סוף העולם. אולי בעצם מה שאנחנו צריכים להסיק מכאן היא, נחלקו רב יוחנן וריש לקיש. בא להכריע את רב יוחנן ולא אולי בא להכריע. כן, אתה רואה שרב שמעון בן לקיש קשה עליו, אז ממילא, כאילו, אילו זה היה בבלי, היו מוסיפים תונות שורה קשיה, והלכתה כרב יוחנן. או משהו כזה. וכאן הירושלמי משאיר אותך תלוי באוויר, תסיק לבד את המסקנות. אוקיי, אז עד כאן לגבי הסוגיה של הערב, אז אנחנו כבר עמוק בתוך פרק י' הלכה ה', בסוגיה הבאה בעזרת השם, אנחנו עדיין ממשיכים לדבר על שטרות מוקדמים ומאוחרים, אלא מסוג אחר, כן? שטר שזמנו כתוב בשבת או בעשרה בתשרי, רב יהודה מכשיר ורב יוסי פוסל. אז זה סוגיה אחרת, אז כלומר, עוד לא למדתי לעומק בסוגיה שם, אבל עד כמה שאני מבין מבחוץ, מקופיה, זה, אין שם איזשהו תירוץ או המשך של הסוגיה הזאת, זה סוגיה בפני עצמה. בסדר גמור, אז תודה רבה לכולם. מי ששאלות או הערות, אז זה זמן טוב. עוד פעם רפואה שלמה. תודה רבה, רפואה שלמה, בכל טוב. אגב, היה לי גם ביקור נחמד בשבוע שעבר, מאיר ונחוסקר עם הדסה. עם הדסה, כן. אני קיבלתי תמונה. כן. אוקיי, אז... לילה טוב. לילה טוב. לילה טוב לכולם. ערב טוב, ערב טוב. ביי סף, סי יו.